מתוך השיר בלי הנער שכתב נתן יונתן. לספר על ידיד, מישהו שהיה בסיירת הקרב וצרר את חייו הקצרים בעופרת אחת פתאומית. עם אחיו הנופלים הוא שכב על חופו של ערוץ הזהב, ובלילה ההוא נערו הגדודים אל סיני הדרומי. לא בחו לו בצל הגרנית נשענים על כתות הרובים. הם סיפרו שהיה משורר והשאיר נערה ותווים. רק אחר כך, כשוך הקרבות, שעלינו צפון היפים, פיזמנו בעצב עליז, אחדים משיריו היפים. אני מזמין את ליאת, הנערה שיוסי השאיר. בשיר השירים פרק ו' נאמר, דודי ירד לגנו, להרוגות הבוסם, לראות בגנים וללקט שושנים. אחד הפירושים לפסוק זה, ממשיל את ירידת הדוד לגנים לשם לקיטת השושנים, לקדוש ברוך הוא שיורד להרוגתו, שזהו העולם שלנו, וכותף את הטובים ביותר מבין פרחיו, אלו הם בני אדם המומשלים לשושנים. יוסי, גם אתה נקטפת ממשפחתך, מחבריך וממני. אתה רק נותן חיזוק לאותו פירוש על הפסוק. זה לא ספק היית מהטובים. המילים היפות ביותר בהן אבחר להשתמש, לא יוכלו להעביר לעולם את יופי אישיותך, והקסם האישי שהיה מצוי בך בכמויות אינסוף, לאותם אנשים שלא הכירו אותך. כל שיוכל לעשות הוא להעלות זיכרונות שממחישים עד כמה היית מיוחד, ואולי הם יספרו ולו במעט על מי שהיית. אותו חצי חיוך מבויש כשהחמיאו לך, ולא היית מבין על מה, כי לא הרגשת שעשית משהו מיוחד או יוצא דופן, למרות שתמיד עשית. אותן הערות שרק אתה יכולת להרשות לעצמך להגיד, מבלי שיוכלו לכעוס עליך, כי הכל תמיד נעשה מטוב לב ובשובבות. אותו מבט מלא חיים שרק מחכה כבר לכבוש את העולם וליהנות מכל הדברים שהעולם הזה מציע לנו, ואותה אהבה חסרת גבולות שממנה אני זכיתי ליהנות. היית העוגן בחיי, וממשך שנה שלמה אני מנסה לשוב ולהתייצב מחדש. אני לא יכולה לספור כמה פעמים אני עוצמת את העיניים וחולמת שאתה פה איתי, שאתה שוב כאן רק לעוד רגע קטן, ואתה מספר לי כמו פעם על השבוע שהיה לך בצבא, ואומר שהיה ממש קשה, שבקושי ישנת ושנורא התגעגעת, אבל נהנית מכל רגע. ואז העיניים נפקחות, ואני באותו מצב ובאותו מקום. הדבר שהכי כואב הוא שלא היו לנו עוד חוויות חדשות יחד, וחלומות שהיו לנו על העתיד יישארו בגדר ניחוש של מה היה קורה עם ואיך יכול היה להיות. ואני יודעת, יוסי, שהיית יכול לתת עוד כל כך הרבה לכל האנשים סביבך, לעשות ולייצר דברים טובים ורבים, אבל אני צריכה להסתפק במה שנתת לי עד כה, למרות שכל כך הייתי רוצה יותר. דני רובס שר בשירו מכתב שרק הזמן חובש את הפצעים. הזמן לא הופך את זה לקל יותר ולא מפחית מן הכאב. הזמן רק מקעקע בהבנה את העובדה שלא תשוב, וצובר עוד ועוד רגעים ומקומות שהיית חלק בלתי נפרד מהם, ואתה אני מוצאת עצמי מתמודדת מולם לבד. והזמן, אותו זמן שחובש את הפצעים, רק מסלק בהיגיון קר כל הסבר אפשרי לעובדה שאתה לא כאן, ומנפץ כל שביב תקווה, שאולי עברו שבועיים מאז ראיתי אותך, בגלל שאתה בצבא, ואולי אפילו עוד שבוע עבר, כי היו צריכים אנשים בבסיס, ואתה שוב התנדבת לסגור שבת. וכאשר הזמן ממשיך לעבור, והשבועות הופכים לחודשים, אז מתגנבת מחשבה שאולי אתה בטיול של אחרי צבא, למרות הידיעה שעדיין לא השתחררת, אבל הלב מעדיף להתעלם מעובדה זו, וממשיך לחפש סיבה לכך שכבר כמה חודשים לא ראיתי אותך. אבל הזמן ממשיך ומתקדם, ולא נותן ליהנות מהספק, וגונז גם את ההסבר הזה. ואחרי שנגמרים ההסברים וההצדקות, מגיע שקט. אותו שקט שמסמן שנעשה עוד צעד בדרך להבנה של משהו שכל כך נמנעתי מלנסות ולהבין. כשהיית בצבא והשיחות בטלפון היו קצרות, היית אומר לי שאני אף פעם לא לבד. גם כשאתה בצבא ורחוק ממני, אנחנו תמיד יחד. אז עכשיו אני מרגישה קצת יותר לבד, ואני מניחה שלא שיערת שנהיה רחוקים אחד מהשני עד כדי כך. אבל אני יודעת שגם עכשיו אני לא לבד. אתה איתי, אבל אני צריכה להיות קצת יותר בשקט, בשביל לשמוע אותך. אבל קולך עדיין נשמע. הוא נשמע אצלי ואצל כל מי שאוהב אותך. וכל אחד ואחד את בת החותם, שיצים בנו תכונה כלשהי, שהייתה מצויה אצלך,
ועל ידי כך משהו מהאישיות שלך ממשיך לחיות אצלנו. ומבחינתי הבחירה בחיים והמשך הצחוק, השמחה והעשייה, שהיו חלק כל כך מהותי ממך, זה חלק מההנצחה שלך. ואולי זה אפילו יותר חשוב מכל הנצחה אחרת, כי זו הנצחה חיה. תמיד הורית לי לשמור על עצמי, ואני מבטיחה לך שאני אעשה מה שנדרש, כדי שאת תסתכל מלמעלה ולא תצטרך לדאוג יותר. אוהבת ומתגעגעת. אני מזמין את עידית, אחותו של יוסי. אומרים שכשמתים, כל החיים עוברים לפנינו כמו סרט, ואנחנו רואים את כל הרגעים הקטנים, השמחות, המריבות, העצב, וגם את הסוף של הסרט. אני חושבת לפעמים על הרגעים האלה, השניות האחרונות בהם הסרט רץ במהירות החיים, סרט קצר, אילם, טרגדיה, ואני יודעת, יוסי, שלא חשבת על החיים הקצרים שלך בעולם הזה. חשבת על אלה שהשארת פה אחריך. על אבא, החבר הטוב ביותר שלך, שאיתו דיברת על כל נושא, תכננת את העתיד, התפנקת עליו, שמחת עליו בכל ליבך. על אמא שפינקה בלי הפסקה, אהבה בלי גבולות, ותמכה בכל מה שבחרת ורצית לעשות. עלינו האחים שלך, שהיינו בגאים בך כל כך, בכל מעשיך שהיית לנו חבר טוב, אח קרוב, ואפילו בן קטן. על המשפחה הגדולה, הדודים ובני הדודים שדאגת והשתדלת לפקוד אותם בכל שמחה וגם בעצב, לבקר מדי פעם, לזכור את כולם, לאהוב את כולם. חשבת על האחיינים שלך, כמה תכננת עוד בשבילם, כמה עוד יש לך ללמד אותם, ומי ידאג להם עכשיו. חשבת על החברים איתך ברכב, על אריאל בודה שקיווית ואיחלת לו לטוב. חשבת על ליאת החברה שכה אהבת ועל תוכניות שתכננתם שלא יבואו לכלל מימוש לעולם. על כל החברים והחברות שהיו לך לנצח, לנצח שנמשך מעט מדי, קצר מדי, לא מלא, לא ממוצא. וכאילו חברו כל אלה שחשבת עליהם לצוואה אחת שלא נכתבה מעולם, צוואה של חיים. לא התכוונת, יוסי, ואותרת לנו כה הרבה אחריך. סיפורי נערים וסיפורי גבורה, מעשים שאנשים אחרים לא מספיקים לעשות בחיים שלמים, חברים כה רבים ואהבה. לא ידעתי שיש כל כך הרבה אהבה בעולם הזה. בשנה האחרונה, יוסי, למדנו לחיות יום אחרי יום, לנסות לעבור את הרגע ביתו, לשמוח בגלל זיכרון קטן שמזכיר לנו אותך, בגלל עוד סיפור שמלמד אותנו עוד על אחינו המופלא. אבל לא עברנו לבד את השנה הזאת, יוסי. כל אלה שבחייך היו חברים לנצח, היו איתנו בשנה הזאת, ובלעדיהם לא היינו מצליחים לראות מבעד למסך הדמעות. תודה למשפחה אחת, ובמיוחד לנאווה. כבת ראיתי איך הצליחה המשפחה הזאת, שכמו משפחה אמיתית, אתה לא בוחר להיות חבר בה, אתה איכשהו נולד לתוכה. ראיתי איך במאמצים רבים, בסבלנות אין קץ, טיפחתם את הוריי, תמכתם בהם והראיתם להם את האור, מבעד לחשיכה עמוקה. תודה למשפחת הצנחנים, לענבל קצינת הנפגעים ולמשפחת הפלסר. היינו כה גאים ביוסי שהפך לחלק מהמשפחה הזאת, ועכשיו אנחנו מבינים עוד יותר כמה יקרה המשפחה הזאת לנו ולחברים שלך, יוסי. תודה לגיא ברגר, לגיא סבירסקי, למיקי, לדן המשקית החינוך ולכל החברים מהצוות. אתם מדהימים. וכל יום עוברת בליבנו תפילה שתצליחו ושישמרו עליכם מלמעלה ושלא יעונה לכם כל רע. אנחנו אוחזים כמעט אבודים בכל אירוע, במפגשים של החטיבה, מנסים ללמוד יותר על יוסי. יודעים שיוסי היה רוצה להיות איתכם, ומנסים לממש ולו בקצת את הרצון הזה. תודה לך, נתנאל, על מה שכתבת, על מה ששר לבך ועל הדרך שבה הצלחת לבטא את מה שפינו לא יכול לומר. תודה למשרד הביטחון, לרחל גוטרמן, שהיא לנו אוזן קשבת ועזרה שאין מילים בשפה שלנו להעריך אותה. תודה למשפחת שיין שסייעה לנו בהכנות ליום הזה, ותודה לך, עמרי, על השיר שכתבת ונגע לליבנו. תודה למשפחה שלנו המורחבת. אנחנו מברכים ומודים כל יום שזכינו לכם, משפחה גדולה, אוהבת ותומכת. תודה לכם, החברים שלנו, של ההורים שלנו, שלי, של האחים שלי. אתם החברים שהכרתם את יוסי שלנו דרכנו, בכיתם איתנו, תמכתם בנו ועזרתם לנו לקום ולהתחיל ללכת. תודה לך, אלי, בעלי וחברי הטוב. אני יודעת כמה אהבה, כאב וגעגוע השקעת בשנה האחרונה ובערב הזה.
ותודה אחרונה, תודה אישית, שאני יודעת שלי יוסי היה כאן, הייתם הראשונים להודות להם. הייתם כל עולמו, הראשונים לקבל אס-אמס על חופשות קרבות. הייתם אלה אשר בילה וחגג איתם. הייתם אלה שאיתו ביום ההולדת האחרון. הייתם אלה שבשנה האחרונה לא ויתרתם, לא הזנחתם, תמכתם, ביקרתם, הנצחתם, שמרתם את צוואתו של יוסי. הייתם חברים לו לנצח, הייתם אלה שהשקיעו את הנשמה והכוחות כדי לעזור, לארגן ולאפשר את היום. קצר הזמן וקצרה היריעה מלהזכיר את כולכם. תודה לך, אורית. תודה לכם, עומר ויעיר ואייל ואודי ואפרת וצפריר ובנג'ה ורבקה ודידי ורעות ויניב ואורי ועדס וליאת ושקד ונתן ומתן ומעוז וכפיר ודן ונתנאל וחיים ואדר וגל ואביטל וסיוון ועוד רבים שלא הזכרתי. תודה לכם. אנחנו בוכים ממשפחת אריאל בודה, איחלנו אתכם לסוף אחר ומצאנו עצמנו קרובי משפחה. אנחנו רוצים לאחל החלמה סופית וחיים ארוכים לאפי ודרור, ולך ליאת אהובה, היא חזקה, יוסייה רוצה בשבילך רק טוב בחיים, ואנו מצטרפים לאיחוליו. אנשים אומרים לנו כל הזמן שצריך להתגבר, להמשיך לחיות. אנחנו לא יודעים ולא מבינים איך אפשר להתגבר עליך, יוסי. אולי אנחנו גם לא רוצים, אבל לחיות למדנו. למדנו שהחיים לעולם לא יחזרו להיות מה שהיו פעם. למדנו שיש חיים חדשים, שהמציאות השתנתה. ובעולם החדש הזה אנחנו דואגים יותר, עצובים יותר, שמחים מדברים קטנים ולא חשובים, שפעם בכלל לא שמנו לב לקיומם. למדנו לעזר באחרים כדי לחיות. למדנו שכמעט כל מקום ואתר בארץ הזאת, פריחה וצמיחה, עונות השנה, ימי הזיכרון הקולקטיביים, סיפורי הגבורה והשירים שגדלנו איתם, כולם שרים לך, אחי, כולם שרים עליך. אני רוצה לבכות לך, תהיה חזק למעלה. געגועי כמו דלתות שנפתחות בלילה. לנצח אחי, אזכור אותך תמיד. וניפגש בסוף, אתה יודע. אומרים שכשמתים, החיים עוברים לפנינו כמו סרט. אני יודעת מה אני אראה בסרט שלי. אני אראה אותך ביום חמישי, השישי בינואר 2005, יושב בסלון בבית מול הטלוויזיה. מציע לי לטעום מעוגת יום ההולדת שלך, אותה אכלתי בעמידה כי מיירתי ללכת. ואתה לא הבנת למה ולאן. את כל החיים ממהרת, אמרת לי. אבל אז הלכת, ואין לי את מי לשאול ואיך להבין לאן מיירת אתה ללכת. לאן מיירת ללכת.